אתם יודעים איך מדינת ישראל מתייחסת לכלבים המשוטטים? היא יורה בהם. מדי שנה רשויות המדינה מוציאות להורג באכזריות אלפי כלבים שאין להם בעלים. זה לא פותר את התופעה והגיע הזמן לעצור את זה. ב-2020 הוצאו להורג 896 כלבים על ידי פקחי משרד החקלאות, 758 כלבים על ידי רשות הטבע והגנים, ואלפי כלבים נוספים על ידי הרשויות המקומיות. חיי כלבים אינם הפקר. אני פונה אליכם, אוהבות ואוהבי בעלי החיים. ביום רביעי הקרוב, ב-2 במרץ, אנחנו עולים לירושלים להביא תיקון לחוק בדיון חשוב בכנסת, שבמסגרתו, ההרג חסר התכלית יוחלף בפתרון הומני של עיקור, סירוס והשבה לשטח. זה נכון יותר, אנושי יותר, וגם יפתור את התופעה בטווח הארוך. בואו נעצור את הירי בכלבים המשוטטים. לחצו על הלינק ותמכו במאבק.